שוב פרשת ריגול עבור איראן על ידי ישראלי, והפעם הנאשם הוא חייל מבסיס רגיש של חיל האוויר. רפאל ראובני בן 21 מבאר שבע מואשם שבמשך שבועות ביצע שורת משימות עבור סוכן איראני שפעל מולו דרך הטלגרם. זה התחיל בסוף ספטמבר, הודעה פרטית שקיבל לחייל בטלגרם ממשתמש מסתורי שמכנה את עצמו אדימרלן. בוקר טוב, רוצה לעבוד היום? שאלה אחת פשוטה שהפעילה את מנגנון הגיוס. החייל ראובני עונה מיד בחיוב, ומאותו רגע נכנס למסלול של משימות יומיומיות תמורת תשלום בקריפטו. בתחילה קיבל משימות בסיסיות, לשלוח סלפי, אימות זהות, לצלם מקומות טריוויאליים כמו פארק, תחנת אוטובוס, חניון ועוד. על כל אחת קיבל סכום קטן במטבע קריפטוגרפי. ואז עליית מדרגה. שלח תמונה של החוגר הצה"לי שלך. ראובני מציית ומצלם, מדובר במסמך צבאי רשמי שנשלח ישירות לאיראני. ואז עוד משימה מורכבת, המפעיל שולח אותו לראשון לציון לאתר אקדח שהוחבא בשטח פתוח, לצלם את המספר הסידורי שלו ולהסתיר אותו מחדש. ראובני נוסע לראשון לציון, מוצא את האקדח, מצלם ומחביא אותו שוב. עכשיו המפעיל מתחיל להתעניין בבסיס שבו הוא משרת. הוא מבקש לדעת כמה חיילים יש בו, היכן מאוחסנות הפצצות, אילו מטוסים פועלים בו ואיך נראית ההיערכות למלחמה. ראובני עונה, חלק מהמידע לא מבוסס, אבל הוא עונה על כל השאלות. ואז מגיעה אחת המשימות המטרידות ביותר. הסוכן מציע 50 שקלים עבור פרטיו של כל חייל שימסרו לו. ראובני שולח רשימה של 16 שמות ומספרי טלפון. הנה כאן בתיעוד שאנחנו חושפים הערב נראה ראובני מושך את הכסף בחנות צ'יינג' בבאר שבע לאחר שהמיר את הקריפטו לחשבון בנק. ראובני מואשם במגע עם סוכן חוץ ובמסירת ידיעות לאויב, עבירות מהחמורות ביותר בספר החוקים. הפרשה מצטרפת לשורת מקרים שבהם חיילים נוצלו על ידי גורמים עוינים, אבל כאן מדובר בחייל מבסיס רגיש של חיל האוויר, ומידע שעלול היה להגיע ישירות לגורמי מודיעין איראנים.